היי, אני טל, והפרק הזה יעסוק במנגנון שחלק אומרים שהוא סנדבוקסינג מכניזם, כלומר מקביל או מאפשר לך לייצר בידוד, שנקרא SecComp, שזה קיצור ל-Secure Computing Mode, שהמטרה שלו היא בעצם להגביל System Calls, שפרוסס יכול לבצע. בניגוד ל-capabilities, פה אנחנו יכולים לשלוט באיזה System Call בדיוק אנחנו מאפשרים לפרוסס לבצע. יש אמנם בלבול, אבל אני אשאיר לכם לראות את זה ואת הפרק הקודם ולהחליט האם באמת אחד הוא הרחבה של השני או לא. לפני הכל צריך להגדיר מה זה System Call. אז System Call זה בעצם פונקציה שחושף הקרנל לתוכנות שרצות. אפשר לראות פה, בוא נניח שזו התוכנה שלי, והיא פונה אל הקרנל ואומרת לו, אני רוצה לכתוב קובץ, אז ב-write עם כל הפרמטרים. מאחורי זה הקרנל יודע איך לבצע את ה-write הזה לתוך הקובץ. זה יכול לכלול מימושים שונים, דרייברים שונים, כי מדובר בחומרה שונה וכן הלאה. כנ"ל לגבי read, seek, mmap, socket, ויש המון system calls, והדרך לראות אותם היא בדפדפן. כשעכשיו אני נמצא בסורס קוד של הקרנל בגיטלאב, בפייל שנקרא syscall 64, כלומר 64 ביט, ב-x86. יש System Calls גם משתנים בין 32 ל-64 ביט ב-x86 בחומרה הזאת, אבל יש גם, אפשר להגיע ל-System Calls בארכיטקטורות שונות, וככה בעצם אפשר לייצר מצב שבו הקרנל מממש לי סט של System Calls, ואת הקוד של התוכנה שלי יהיה לי יותר קל להתאים אחרי זה, מה שנקרא Cross Compiling, כי write זה write, רק איך כרגע הקרנל שמקופל לארכיטקטורה אחרת עושה את זה, זה עניין של הקרנל. זה לא 100% אחד לאחד, ויש System Call שחסרים בין ארכיטקטורות שונות, או עובדים קצת אחרת, אבל לרוב זה מאפשר לי סוג של ממשק די אחיד לקרנל. אז בואו נראה. עכשיו שימו לב שלכל System Call יש מספר, וזה חשוב. אז 0 זה read, 1 זה write, 2 זה open, 3 זה close, וכן הלאה וכן הלאה. ונמשיך עוד ועוד ועוד. אתם רואים שלא חסר. דרך אגב, שרשום common, זה אומר שזה משותף ל-32 ו-64 ביט, שרשום 64, זה אומר שזה ייחודי ל-64 ביט. נמשיך ונמשיך, יש פה איזו אזהרה למספרים העוקבים, למה לא להשתמש. אפשר לראות שלא חסרים System Calls, ומדי פעם נוספים לקרנל עוד System Calls חדשים. לרוב גם אני חושב שלא, מה שאני יודע, לא משנים את ההתנהגות של System Call קיים כדי לא לשבור, אלא למשל, עם דוגמה אחת פה דרך אגב, אתם לא, אבל אם יש למשל איזה System Call ורוצים גרסה חדשה שלו יותר טובה, או כלומר, הנה דוגמה טובה, U-Mount, אז עושים, קוראים לו U-Mount 2, או יש U-Mount, יש U-Mount 2, ויש הרבה כאלה System Call שפשוט הוסיפו להם מספר. במקרה הזה אני לא רואה אותו, אבל יש כאלו. וככה בעצם עובד System Call. עכשיו, מה זה SecComp, אם עכשיו הבנתם? אז זה אפשרות להגביל, אבל זה לא רק להגביל. בואו נלך ל-Man Page, ואם אנחנו מסתכלים שם ב-SecComp, זה, אני קצת ארחיב, אבל ל-SecComp יש שני מודים. אחד שהוא הרבה יותר ישן ומאוד מאוד מגביל. set mode strict, זה אומר ברגע שיש SecComp על הפרוסס, ואנחנו תכף נבין מה זה אומר. ה-System Calls היחידים שמותר לטרד לבצע הם read, write, exit, אבל לא exit group ו-sig return, כלומר לסיים את העבודה שלו. וזה מאוד סטריקט, כי באמת
יותר מזה גם של, אני חושב שגם זה מוגבל איפשהו ל-open file descriptors already, אז גם ככה חייב להיות מוגבל כי אין לך open, אבל זה מאוד מאוד מגביל, ואני די בטוח שמאוד קשה לעבוד עם זה, ולכן עוברים לשלב הבא. SecOp Mode Filter. פילטר, אני אתן לכם להבין, פשוט לבד שאפשר לשים פילטר, הפילטר הזה אפשר להגיד על כל סיסטם קול שרוצים, מה קורה איתו, אפשר לעשות default behavior, אפשר לשרשר מספר פילטרים במקביל, שבעצם מה זה אומר? זה אומר, אני הולך להגדיר שלפרוסס הזה read, write, פה סתם נבחר swap off, לא יודע, יוכל לבצע set xattr, extended attributes על הפייל סיסטם, tkill, time, footex, אני רוצה להגביל אותו לסט מסוים, ומה אני עושה עם זה? אז אלו פה מידע שפסי, אבל מה אני יכול לעשות עם זה? איזה פעולות? אנחנו נגיע. kill process, בשנייה שחרגתי למשל סיסטם קול שאסור לבצע, כלומר הוא לא היה בפילטר ב-allow, זה מה שנקרא allow list, או הפוך, אפשר גם לייצר blacklist, אני ארוג את הפרוסס שביצע. או אך ורק את הטרד שביצע. דרך אגב, להרוג טרד זה לא רעיון טוב, אפשר להגיע למצבים מאוד לא ברורים מבחינת הקוד שלי. להחזיר טראפ לפרוסס שביצע את זה. דרך אגב, הסיסטם קול לא מתבצע, אתה פשוט מקבל טראפ על החריגה. return error, עוד פעם, סיסטם קול לא התבצע, אבל אתה מקבל איזה error לפונקציה שקראת לסיסטם קול. trace, לוג, סתם לוג, ו-allow, פשוט allow. allow מאפשר לך לייצר סוג של blacklist, אם אתה שם על כולם not allow, וההתנהגות הדיפולטית היא allow, על פילטר, למשל. או ששמים התנהגות של allow, אבל ההתנהגות הדיפולטית היא kill. וזה סוג של whitelist, שהוא לדעתי הכי נפוץ והכי נכון לעשות. עכשיו בוא נעשה איזה דוגמה קטנה עם פייתון. אוקיי, אז עכשיו מגיעים לדוגמה. מה שאנחנו רואים בעצם לפנינו זה של על פדורה, פדורה 35, אותה פדורה 35 מהסרטון הראשון, ויש לי עליה כמה קבצים בפייתון. למטה יש לי של פתוח, אני אשתמש בו יותר מאוחר. ולמטה אני עושה טייל על הלוגים, ושאני עושה גרפ לסקום. ככה, בואו נתחיל מהקובץ הראשון. יש לי קובץ שנקרא Only Python, ואני רוצה להדגים שם איך אני משתמש בסקומפ. עכשיו, דרך אגב, סקומפ, כמו שאני נוהג להגיד, ממתי המנגנונים האלה בלינוקס, אז סטקומפ הוא מנגנון שהגיע לקרנל בשנת 2005, כשהפילטרים שלו מבוססים על פאקט פילטרינג, אתם מכירים את זה בתור פיקאפ, שהגיעו מ-FreeBSD, שהמטרה שלהם להיות פילטרים שהם כמה שפחות מפריעים, או כמה שפחות יעילים, ואת האמת הרעיון הזה בערך, לא רק שהוא הרבה יותר ותיק מדוקר, גם הרבה יותר, אבל בעצם כמעט כמו לינוקס בעצמו. אני חושב שהמנגנון מגיע מ-92, לינוקס יצא ב-91, אז אפשר לומר שזה בהחלט מנגנון ישן, שהביאו אותו לתוך לינוקס בגלל היכולות פילטרינג המאוד יעילות שלו. עכשיו יש לנו פה את PySecomp, אני נותן דוגמה בפייתון, כי דוגמה ב-C תהיה פחות מובנת, אני מניח שרוב האנשים פה יודעים יותר פייתון מ-C, גם ב-C זה פחות נוח לקריאה, וגם אפשר להיות בטוחים שזה דוגמה טובה, או לפחות הקוד בפייתון טוב, כי מי שכותב מתחזק את הספרייה בפייתון, קוראים לו פול מור, שהוא גם מתחזק של סקום בקרנל, אז אנחנו בהחלט יודעים שאנחנו בידיים טובות ואין בידם יותר טוב מזה.
עכשיו יש לי פה קובץ פייתון, נעזוב שנייה את ה-HTTP socket server ו-HTTP server, ונשים from PYSec compim code כוכבית. עכשיו איך זה הולך? דבר ראשון מייצרים פילטר, ומגדירים את ה-default action. default action kill זה בעצם להרוג את הפרוסס. ואז אנחנו מתחילים להוסיף פילטרים. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה כל מיני system calls, אם נסתכל למשל בבראוזר, ונחזור לדף או לקוד של ה-system calls, אז אם נחפש את ה-system call הזה, במקרה הוא מספר 13. עכשיו, מה שאנחנו רואים פה ב-system call זה system calls שבעצם צריך קוד בפייתון רק כדי לעבוד באותו פייתון. יש פה קוד שהוא commented out בתור דוק, אנחנו תכף נגיע אליו, אבל זה בערך מה שצריך קוד בפייתון כדי לעבוד. אז אני סתם יריץ את זה. יופי, הכל טוב. עכשיו, יעשה פה טללוג. עכשיו בואו נבחר סיסטם קול אחד, ודרך אגב, מה שלא אמרתי, שבסוף כל הפילטרים בסוף עושים לואוד, ואז הוא נטען לקרנל ומשוייך לפרוסס. עכשיו בואו נבחר איזה סיסטם קול, זה אפילו 2, אולי בעצם את זה, נראה אם זה הצליח, אם נתפוס אותו שם, וננסה להפעיל אותו. כנראה שלא הגעתי לסצנריו הזה, בואו נחזיר אותו. תכף נגיע אליו. אוקיי, זה מה שרציתי שיקרה. זה לא סיסטם קולס האלה לא יקראו, אבל פשוט לא הגעתי לקוד פאת' שעושה אותם. מה אני רואה פה למטה בלוג? אני רואה סקומפ, אני רואה AUID, UID1000, GAD1000, זה בעצם היוזר. אני רואה עוד הרבה מידע, אבל מה המידע שמעניין אותי? שסיסקול 11, כן? violated, או למעשה נהרגתי בגלל סיסקול 11. אז בואו נחזור לבראוזר. סיסקול 11, זה הסיסקול שמחקתי. NUN map. וככה אנחנו נחזיר אותו. את הקוד. נחזיר אותו ונריץ. הנה, לא קיבלנו עוד התראות. בואו ננקה קצת את המסך. עכשיו, אני אנסה עכשיו להריץ HTTP server בפייתון, שמי שמכיר את זה, כל מה שהוא בעצם עושה, זה בצורה שהוא עובד ככה, עושה פשוט ליסטינג לפייל שיש לך בתיקייה שאתה עובד ממנו. אז בוא נשמור, ננסה להריץ אותו. מיד קורדם, ועכשיו אנחנו מגיעים לסיסטם קול 49. בואו נסתכל מזה סיסטם קול 49. זה bind. אוקיי, בסדר. בואו נחזור אחורה, נוסיף את bind. ננסה להריץ. אוקיי, הפעם נפלנו על סיסטם קול 51. בואו נסתכל מזה 51. 51 זה get socket name. אני כבר לא אוסיף אותו, אבל אני חושב שאני מבהיר פה את הנקודה שהדבר הזה הוא לא ריאלי לעבוד ככה, וצריכים דרכים יותר מוצלחות או דרכים יותר נכונות לעבוד ככה, כי זה כנראה לא יעבוד.
עכשיו יש כמה דרכים, ולמעשה, ותכף אני אראה לכם קוד עובד. עכשיו בואו נסתכל פה, יש כאן קובץ שנקרא only HTTP, נסתכל בו, הוא בלי שום דבר, בלי שום מגבלות, פשוט רץ. עכשיו יש פקודה נהדרת בלינוקס, שנקראת strace, מינוסי תראה לי סיכום יפה בטבלה של הסיסטם קולס שנקראו. בואו, לפני שאפילו אני עושה את זה, אני אעשה strace מינוסי מינוס f שהוא יעשה follow לפורקים ls. קיבלתי כאן טבלה מאוד נחמדה של הסיסטם קולס שנקראו עם זמן, אם היה ארורים, ארור יכול להיות למשל פייל שאתה מנסה לקרוא והוא לא זמין לך מבחינת permissions, אבל הסיסטם קולס האלה נקראו. אז אפשר לראות בפקודת ls הזאת שלקחה שבריר שנייה, אפשר לראות כמה סיסטם קולס היא קוראת להם, וכאן יש כמה פעמים היא קראה להם. אז read, write, כמה פעמים הוא קרא, 22 פעמים ל-mmap וכן הלאה. אז בואו נעשה אותו דבר עם מינוס c, מינוס f. עכשיו אם אני לא טועה, נסתכל שנייה. סליחה. נסתכל שנייה על פורט 9900. בואו נעשה ככה, strace מינוס c, מינוס f. והפעם אני רוצה גם לשפוך את התוצאה לפייל ולא בשל, כי זה לא נוח. נקרא לזה sec.comp.txt. סליחה, פה. עכשיו אני מאזין. שאני יכול CURL. אפשר לראות שתכלס, אם אני אפתח את זה בבראוזר, אני בסך הכל, אולי נפתח את זה בבראוזר. אם שאתם לא מכירים את E-Link, זה בראוזר טקסטואלי. תאמינו או לא, ככה פעם, אתם רואים, נותן לי ליסטינג ולהוריד, ככה פעם היו גולשים באינטרנט בתחילת שנות ה-90, עד שבאו בעצם נטסקייפ. אבל זה מה שהוא עושה, הוא מייצר לי זה, הוא מייצר לי ליסט של הפיילים ואני יכול להוריד אותם. ועכשיו מספיק. עכשיו בואו נסתכל מה אני רואה בקובץ הזה. אפשר לראות את כל הסיסטם קולס, וזה חתיכת כמות של כמה שורות, 4-5 שורות בפייתון, אבל לעומתם כל מיני סיסטם קולס. אפשר לראות סתם ל-lseek, שאני מניח שזה קשור לפיילים, הוא קרא 180 פעם, ואם אני אריץ את הדבר הזה על פרוסס שרץ הרבה זמן, ובסוף יהרוג אותו, אני מניח שאני יכול לקבל עשרות אלפי קריאות, נותן לי גם את הזמן, זה יותר נוח באמת לדבג לאיזה סיסטם קולס הקוד שלך מבלה יותר זמן, ואולי לייעל אותו, אולי לא. אבל בעצם אפשר לראות שיש לנו קול, ובסוף אפשר להשתמש בזה, נסתכל בו, סטיקוב שנקרא, בעצם לעשות את זה, אותו דבר, ואז פה הוא מאזין על 8,000, ואני יכול לעשות 8,000, חזרנו לפה, יכולים לראות שזה עובד, אם אני רוצה. אוקיי. וזהו, וככה זה עובד. וכמובן שיכול להיות שאם אני אוריד פה איזה סיסטם קול אחד, אני עוד פעם יראה. עכשיו זאת דרך אחת למצוא את הסיסטם קול ששייכים לך. אבל בואו נסתכל שנייה איך דוקר מצפה לקבל אותם ואיך זה עובד.
בואו נלך קצת לדוקומנטציה של דוקר. הוא מדבר על, בעצם בדוקומנטציה של דוקר הוא מספר איזה סיסטם קול, הוא חוסם by default, ואלה הוא מאפשר. הוא גם מפנה לדוקומנטציה, דוקומנטציה דרך אגב נמצא בפרויקט בגיטהאב שנקרא מובי, שזה מין אוסף של כלים וספריות שעובדות ביחד מצוין עם דוקר, או שיש להם יחסי עבודה, ופה מראים בעצם את המימוש או את הקונפיגורציה של הסק-קומפ, שימו לב דרך אגב, דוקר run, מינוס מינוס rm, מינוס it, מינוס מינוס security op, sec-comp, path to sec-comp profile JSON, וזה בעצם ה-default profile שאפשר לראות ככה. default action, רק שם error, עכשיו error לא מבצע את הסיסטם קול, אבל מחזיר error, ואיזה error מחזיר, וארכיטקטורה, ועוד ארכיטקטורה ועוד ארכיטקטורות שהוא מטפל בהם, ואז איזה סיסטם קולס, ובסוף, בסוף של הסיסטם קולס האלה, תראו כמה, כן? אפשר להבין שזה, דרך אגב, לינוקס יוניק SMP, הוא מאפשר אותם, כלומר זה whitelist, כמו שבעצם אני עשיתי, וגם את אלה לאו, ולפחות בקרנל כזה, כדי להיות תואם עם קרנלים אחרים, ועוד כל מיני פרמטרים, ועוד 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 ועוד. שימו לב שאת כולם עושה אלאו, לפעמים עם מגבלת ארכיטקטורה, ומאפשר דאטה קול, כן? הוא יותר עובד בקונספט הגיוני של whitelist מ-blacklist, כי בעצם זה גם מסתבר שהוא גם מוסיף פה system capabilities, אבל כי זה יותר הגיוני לעבוד whitelist מ-blacklist, כי אם אתה עושה blacklist אתה צריך להתחיל לרדוף כל פעם אחרי עדכוני קרנל, ואולי יצא עוד סיסטם קול שאתה לא רוצה לתת לו אופציות. מי שנותן דווקא דוגמה יותר טובה, זה הדוקומנטציה של קוברנטיס, לאיך הפיילים האלה צריכים להיות. אז אפשר להגיד, זה אותו הטריק, כן? כשמגדירים קונטיינר צריך, בעצם נותנים פה דוגמה, קונטיינר path, ויש גם הגדרה דיפולטית לדוקר, לקוברנטיס, עבור סק-קומפ, שונה והרבה יותר מתירנית מבעצם דוקר, אבל זה משהו אחר. אבל פה הם נותנים דוגמה מצוינת בסוף. Default Action, סתם, נותנים דוגמה. עכשיו שברגע שעושים את הדבר הזה, מה שקורה זה שכל סיסטם קול זה קבל לוג, זהו. Violation, סיסטם קול error, זה אומר, הדבר הזה אומר בעצם, כל הסיסטם קול זה יחזירו error, כנראה שהקוד יקרוס, ולא יבצעו את הפעולה. ואז יש להם את הדוגמת fine grind, שאני חושב שהיא מצוינת. Default action לחטאת error, לבחור ארכיטקטורות, ולאפשר את הסיסטם קולס האלה, הם מקבלים allow, וכל סיסטם קול אחר מקבל error, והוא לא מתבצע. התשובה מהסיסטם קול היא error. אני חושב שבמערכות פרודקשן הרבה יותר נכון לעשות קיל, עדיף שאם, או קיל או לפחות לוג ואירור, כי אם מישהו פורץ, עדיף שיקרוס, לדעתי קיל, יקרוס הפוד מזה שהוא ינסה וינסה לראות מה הוא יכול לעשות. עדיף להרוג אותו כשהוא עוד קטן, מה שנקרא. עכשיו, לייצר את הפורמט הזה, זה אפשרי בעזרת S-Trace, אבל פה נכנס לתמונה קונטיינר אנג'ן אחר, פודמן. פודמן, ואני אלך לדוקומנטציה שלהם, וכבר התקנתי פודמן, אז פודמן בעצם מאפשרים בעזרת הוקים, להריץ פקודה, ואוטומטית הוא מייצר לך כבר את הפייל בפורמט הנכון שמתאים למכונה, על מנת לייצר לך את הקובץ. אז בואו נריץ את הדוגמה שלהם. אני כבר דאגתי להתקין את ההוקי ואת פודמן.
עכשיו, פודמן, מה שיפה, ואני התקנתי פודמן, אפשר להגיד פודמן, בערוץ הקומנד, ואפשר ממש, והם אומרים את זה, אתה יכול, הם פשוט עשו דוקר, אבל emulate docker CLI using podman, אז אפילו, והפקודות אותו דבר, הם ממש אומרים בדוקומנטציה שלך, אתה יכול, זה פשוט פקאג' שבא עם פדורה, אבל אתה יכול פשוט להחליף את הדוקר ולהגיד אלייס דוקר לפודמן, פודמן לדוקר, וזה יעבוד. אז אני אעשה דוקר. שימו לב שאני אומר שב-TMP LS ג'נסון הוא מריץ את הפקודה LS, ואנחנו נקבל עקרונית קובץ מוכן כבר להשתמש בו. אז נראה שהוא מוריד את הקונטיינר. ומיד כשיסיים להוריד את הקונטיינר ולהריץ את פקודת LS, שזה כלום, אנחנו נקבל יש לנו בעיה עם ההוק, מיד נראה. אז אחרי שביררתי, פשוט צריך לעשות את זה עם סודו, ועכשיו הוא יריץ, ואם יעשה קאט לקובץ הזה, יש לי שם קובץ, אולי קצת נעשה את זה יותר יפה, אם אני זוכר python-m json.tool. כן, בואו קצת נדאג שנראה, ואפילו נעשה את זה ב-less. אז הנה קובץ שטיסקול, סקום מוכן, שאפשר להשתמש בו. והכל סבבה. עכשיו נשאלת השאלה, איך אני בעצם יודע שפרוסס יש עליו סקומפ. אני דרך אגב לא הצלחתי למצוא שום פילטר, שום כלי, אפילו כלי האקינג שמאפשר לי איכשהו לראות איזה פילטרים נמצאים על פרוסס, ואני בדרך כלל מוצא, ואולי בגלל זה סקומפ לא כזה כיפי. אז בואו נריץ את זה. בואו נעצור פה, נמצא את הפרוסס. אוקיי, הנה הפרוסס שלי. הטריק הוא לעבוד ככה, less סטטוס. אז יש לי ככה, מה שמעניין פה שהוא אומר סקופ 2. 2 זה אומר שזה רץ עם מוד של פילטר ולא של סטריקט. 1 זה סטריקט ו0 זה רץ בלי סקומפ, וסקומפ פילטר זה אומר 1, שאני לא הצלחתי להבין מה זה, אבל אני מניח שיש פילטרס או משהו כזה, ו-non-new prefs 1, גם קשור, דיברנו על זה. וזהו, וכל מה שאפשר לדעת זה שאתה נמצא שאתה משתמש בסקום פילטרס. עכשיו, דבר אחרון, אם אני זוכרים שדיברתי על הורשה, בואי נוריד. עכשיו, הורשה אומר שאם אני מריץ בעצם קובץ, ונסתכל על הקובץ הזה, כן, אם אני מריץ פה, מה שבעצם אני עושה, אני באותו קוד, אז בעצם אין לי הרבה ממה לדאוג. אבל אם אני אסתכל על קובץ only HTTP עוד פעם, אנחנו רואים שזה קובץ בלי סקום פילטרס, בלי שום דבר. זה סתם. עכשיו, אם אני אריץ אותו מקובץ אחר, כן, ב-exec.ve, כן,
הוא אמור, גם עליו אמורים להיות Security Compatibility, SecComp, Secure Computing. ואנחנו נראה את זה. אז בואו נראה. בואו נריץ אותו. אוקיי, יש לנו מישהו שמאזין על פורט 9900. בואו נסתכל על הפרוסס הזה. עושה cut ברוק. תמיד כן. הוא עשה exec VE. כלומר, הוא קיבל את הפרוסס. פרו. סטטוס. יש את הסק-קומפ. אז אפשר לראות שגם הוא קיבל פילטרס, למרות שהוא לא רץ ישירות עם סק-קומפ. עכשיו, מה שעשיתי פה, להריץ אותו, זה אמור לקרות. כן? אבל יש בעיה קטנה עם כל הסיפור הזה. ובואו נסתכל שנייה בקוד. ככה, בואו נתחיל. יש לי פייתון, ואת הסיסטם קולס האלה אני חייב כדי להריץ את הפייתון. ואז את כל הסיסטם קולס האלה אני צריך להריץ את ה-HTTP. אבל את כל הסיסטם קולס האלה, כן, אני צריך כדי לעשות exec VE וכל האלה מסביב, אך ורק כדי להריץ את הקודס הבא. והוא מקבל בעצם את כל הפילטרים. וזאת בעיה, כי בוא נגיד שהייתי יותר שמח אם לא הייתי נותן לו פילטרים exec VE, בעצם לא הייתי רוצה לתת לו אקסטרה מלבד המינימום שאני יודע שהוא צריך. איך עושים את זה? עכשיו, איך עושים את זה? זה מעבר לסקופ של הסרטון הזה, ואני אצרף לינק מאוד מאוד נחמד למאמר בנושא, לאו דווקא על קונטיינרים, כן, אלא על סקום של Cloudflare, איך הם בעצם עושים סנדבוקס, הם קוראים לזה, כשהרעיון הוא להשתמש בטריק שנקרא LD Preload. LD Preload מאפשר לך לטעון shared objects, שנייה לפני שקוראים למיין פונקשן של הקוד, שבעצם בכל קוד זה האנטרי פוינט אפילו של הקוד איך שהוא מתחיל. ושם אתה יכול גם לקרוא לקוד, והקוד שם מה שהוא עושה הוא בעצם שם פילטר, אבל הדבר הזה הוא כבר בתוך הסקופ של הפרוסס עצמו. ולכן אתה באמת יכול לתת שם בפינצטה מה שצריך, אפילו אם קראת לו עם exec VE ועם הכל. LD Preload דרך אגב משמש לעוד דברים, אתה טוען shared object, אתה יכול להחליף סימבולים, זה מצוין למפתחים של shared objects, זה מצוין למשל להחליף פונקציות בפונקציות יותר יעילות. לפני הרבה שנים אני זוכר שעבדתי בחברה וקיבלנו חומרה חדשה ממלאנוקס, כרטיסי רשת מאוד מהירים, שהיה להם פיצ'רים על אותו שקראו לו VMA, שמה שבעצם היה עושה ה-VMA הזה, היה לוקח חלקים, היה מסוגל לעשות אוף-לואודינג של חלק מהפרוססינג שעושים בקרנל בעזרת ה-CPU, ולהעביר אותו לכרטיס, פרוססינג של פאקטס, וכדי להפעיל את הפיצ'ר הזה, היה אומר לעקוף כמה פונקציות, למשל קוד של NFS, קוד של כל מיני פרוטוקולים של טיפול בפאקטים. אז היינו עושים LD Preload לאיזשהו library שלהם שהיה מקומפל פר קרנל, ואז היינו צריכים להוציא את הכי הרבה מהכרטיס, שזה למשל עוד שימוש. לעשות קוד יותר יעיל. שימוש נוסף זה פשוט להביא פונקציונליות שלא קיימת, אבל זה מעבר לסקופ, אני כן אשים לינק למי שמעוניין, וזה היה הסרטון עד עכשיו. תודה רבה ולהתראות בסרטון הבא.